ארץ השעיר שדה אדום, ויצב אותם למור קוט ומרון לאדוני לעשיו. כה אמר עבדך יעקב עם לבן גרתי, ואחר עד עתה, והדרשה ידועה מה שרשי אומר, דבר אחר גרתי, בגימטריה תרייג, כלומר עם לבן הרשע גרתי, ותרייג מצוות שמרתי, ולא למדתי ממעשיו הרעים. אני אפתח במה שדניאל שאל. יעקב אומר לעשיו, עם לבן גרתי, ושמרתי תרייג מצוות. אז הרבה מפרשים שואלים, הרי יעקב לקח את רחל ולאה, ורחל ולאה היו שתי אחיות. אז אם הם שתי אחיות, איך אתה אומר? הרי התורה אמרה, ואישה אל אחותה לא תיקח. אסור לקחת אישה, שתי אחיות. אז איך יעקב אומר לו, עוד תרייג מצוות שמרתי, והאבות הקדושים היו מקיימים את כל התורה. אז הרמב"ן כותב שהאבות קיימו את התורה בארץ ישראל, אבל בחוץ לארץ לא קיימו. ולכן בפרשת ויחי כתוב, ואני בבואי מפדן מתה עליי רחל בדרך בעוד סברת ארץ לבוא אפרתה, ואקבריה שם בדרך אפרת, שם קברתי אותה בדרך, בגלל שהוא לא יכל להיכנס לארץ ישראל כשיש לו שתי אחיות, כשהוא נשוי לשתי אחיות. אבל בחוץ לארץ, ככה הם הבינו, ככה השיגו מדעתם הקדושה, שבחוץ לארץ אז הם יכולים להתחתן עם שתי אחיות, לא היה מחויב לקיים את כל התורה כולה בחוץ לארץ. זה דבר ראשון. דבר שני, יש אומרים שמה שהם היו מקיימים זה היה מצוות עשה, אבל לא מצוות לא תעשה. ולמה? כי הרמב"ן כותב שמצוות לא תעשה זה מחמת היראה. עשה זה מחמת האהבה. יש לנו יראה ואהבה, יראת השם ואהבת השם. מצוות עשה זה מאהבת השם, אז אני עושה את מה שהשם מבקש. לא תעשה זה מיראה. מה הדרגה הגבוהה יותר? העשה, האהבה. אז אומר, האבות הקדושים היו מקיימים את המצוות עשה. על מצוות עשה לא. זה לא מסתדר עם רש"י, כי רש"י אמר שהם קיימו תרי"ג מצוות. אז זה לא יעלה בקנה אחד, אבל ככה יש שאומרים. לא נראה תשובה. מה? יעקב אמר, אני שמרתי תרי"ג מצוות. אברהם ויצחק לא אמרו, אני שמרתי תרי"ג מצוות. אבל כתוב שעקב אשר שמע אברהם בקולי וישמור משמרתי, דורש את הגמרא שקיים אפילו ערובי תבשילין, אפילו מצוות דרבנן אברהם אבינו היה מקיים. עכשיו, בעל המשנה למלך, יש לו ספר פרשת דרכים, יש לו הרבה דרושים שם, אז הוא מביא הברקה יפה, הוא אומר הרי, יש לנו דין שגר שנתגייר כקטן שנולד דמי. גר שנתגייר הוא כמו ילד קטן שנולד. יעקב אבינו כשהוא לקח את רחל ולאה, אז הוא גייר אותם, הוא לא נשא אותם כמות שהם. אסור לאדם להתחתן עם שתי אחיות כשהם אחיות, יהודיות ואחיות. אבל הוא גייר אותם, כשהוא גייר אותם, זה קטן שנולד, הם לא אחיות בכלל. אז באופן כזה, מותר, יכל לומר לעשיו, כה אמר עבדך יעקב עם לבן גרתי, ותרי"ג מצוות שמרתי, והראיה, והוא מביא דבר יפה, כתוב בפרשה, בהפטרה של פרשת שמות, לכן כה אמר השם אל בית יעקב, אשר פדה את אברהם, לא עתה יבוש יעקב, ולא עתה פניו יחברו, כי בראותו ילדיו מעשה ידי בקרבו יקדישו שמי, ויקדישו את קדוש יעקב ואת אלוהי ישראל יעריצו. מביא שבהמשך הפרשה כתוב שיעקב נפגש עם עשיו, ואז עשיו אומר לו, מי אלה לך? אז יעקב אומר לו, הילדים אשר חנן אלוהים את עבדיך. מה זה? הוא שואל אותו, מי אלה לך? בפשטות הוא שואל אותו, מי אלה? זאת אומרת, זה כל המחנה הזה שפגשתי, מי אלה? נמצאים שם, כתוב וישא עשיו את עיניו, וירא את הנשים ואת הילדים. אז הוא שואל אותו על הנשים ועל הילדים, מי אלה לך? אז יעקב אומר לו, הילדים אשר חנן אלוקים את עבדיך. טוב, אני שאלתי אותך על הילדים וגם על הנשים, ועל הנשים הוא לא ענה לו. מה אכפת לו? אבל הוא שאל. לא צריך לענות לו. טוב, תירוץ אחד, תירוץ שני. יעקב, כשהוא שמע את עשיו, אז הוא הבין מה עובר לו בראש לעשיו. עשיו שואל אותו, אתה אמרת לי, תרי"ג מצוות שמרת, מי אלה לך? אלה, הנשים והילדים, מי אלה לך? יש פה עכשיו נשים, יש פה אחיות שאתה לקחת. מי יתיר לך להתחתן איתם? אז יעקב אומר לו, הילדים אשר חנן אלוהים את עבדיך. הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא לא עושה נס, לשקר הקדוש ברוך הוא לא עושה נס. זאת אומרת, אם טבע מנהג העולם הוא כזה,
אז טוב, מנהג של העולם הוא מנהג. כמו למשל, אדם שיזרע כלאיים, או גם יעשה מעשה איסור אחר. אם זה המנהג שהגרעין כשאתה זורע אותו באדמה אז הוא צומח, אז הקדוש ברוך הוא לא יבטל את מנהגו של העולם, לא יבטל את המנהג של העולם בשביל שאתה עשית איסור, לא. מנהג של העולם ששמים גרעין באדמה הוא צומח, נכון שעשית איסור שאתה שמת גרעין של ענבים וחיטה באותה ערוגה וזה אסור, הקדוש ברוך הוא לא ישנה סדרי בראשית. אבל אם מנהג העולם הוא לא כך, הקדוש ברוך הוא לא יעשה לכבודך איזה מעשה איסור, איזה נס בשביל המעשה שאתה עשית. כגון, אדם שהתחתן, אדם שלקח אישה באיסור, אז אם אסור לו לקחת את אותה אישה, והאישה היא יכולה ללדת, אז טוב, יצא, ויצא העגל הזה, יצא ממזר. אבל אם האישה הזאת לא יכולה ללדת, והקדוש ברוך הוא יעשה נס שהיא תלד, זה ודאי שלא. רחל הייתה עקרה. איך ייתכן שהקדוש ברוך הוא יעשה נס? אם באמת היה אסור ליעקב אבינו לקחת את רחל, כי הוא לקח כבר את לאה, אז איך היא ילדה לו את יוסף ואת בנימין? איך הם נולדו לו? אז עשיו שואל אותו, מי אלה לך? מי יתן לך להתחתן איתם? אומר לו יעקב, הילדים השחנן אלוקים את עבדיך. איך נולדו לי ילדים? אם נולדו ילדים, הרי הם היו עקרות. אם נולדו ילדים, סימן שמה שלקחתי זה ביתר. על זה אמר הנביא בהפטרה, זה בישעיה. לכן, כה אמר השם אל בית יעקב, אשר פדה את אברהם, לא אתה יבוש יעקב, יעקב לא יתבייש, ולא אתה פניו יחברו, לא יחבירו הפנים שלו, כשהוא ישאלו אותו, איך לקחת? כי בראותו ילדיו, מעשה ידי בקרבו, יקדישו שמי, כשאתה רואה את הילדים שלו, אז אתה מבין, עשיתי לו נס, שנולדו לו ילדים, זה סימן שהיה מותר לו לקחת את רחל ואת לאה. טוב, הרמב"ן מביא בתחילת הפרשה, נכתבה הפרשה הזאת להודיע כי הציל הקדוש ברוך הוא את עבדו וגאלו מיד חזק ממנו וישלח מלאכו יצילהו, וללמדנו עוד שהוא לא בטח בצדקתו והשתדל בהצלה בכל יכולתו, ויש בה עוד רמז לדורות כי כל אשר הרע לאבינו עם עשיו אחיו יהרע לנו תמיד עם בני עשיו, ואנחנו צריכים תמיד להתכונן. לכן ראו רבותינו הרמז הזה מן הפרשה הזאת, והרמב"ן הולך להסביר, כמו כל המפרשים. הפרשה הזאת נכתבה להודיע, תראה שהקדוש ברוך הוא הציל את עבדו וגאלו מיד חזק ממנו. יעקב שולח לעשיו ואומר לו, כה תמרון לאדוני לעשיו, כה אמר עבדך עם לבן גרתי, ואיחר עד עתה, ויהי לי, והוא מתחיל לפרט לו. אז מה הוא רוצה להסביר לו? יש אומרים שעשיו הוא ראש של רחוב, ראש של ביזנס, אז הוא רוצה כמה שיותר להוציא את יעקב מהבית מדרש שלו החוצה. אז יעקב כביכול רוצה למצוא חן בעיניו, אומר לו אל תדאג, אני הייתי כמוך, הייתי בביזנס, והיה לי שור, מחמור, צאן, עבד, משפחה, כאילו לא הייתי בבית מדרש. אם זה מה שרצית להוציא אותי מהבית מדרש, בסדר, יצאתי. ככה אומרים בדרך רמז. אבל יש אומרים עוד, שיעקב מתכוון להגיד לעשיו, תראה, אני הייתי עם לבן, 20 שנה הייתי בבית של לבן, 10 מונים, 100 פעמים הוא רימה אותי, וכל הרמאויות שלו לא עזרו לו, והיה לי שור וחמור, כתוב יוסף בפרשה הקודמת, ויפרוץ האיש לרוב, והיה לו גמלים וחמורים וצאן ובקר, היה לו, אז תראה שכאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ. אם אתה חושב לבוא ולענות אותי וזה, לא זה המתכון, לא זה הדרך, תדע לך, כי אתה תשיג את המטרה ההפוכה. מי שמענה אותי את יעקב, אז הקדוש ברוך הוא מברך אותו יותר. אז ויהי לי שור וחמור, כדאי לך לשנות גישה, אם באמת אתה רוצה שלא יהיה לי, אז אל תלך בראש בראש. כה אמר השם יהיה. 15. ויהי לי שור וחמור, צאן ועבד ושפחה, וישלחה להגיד לאדוני למצוא חן בעיניך. כתוב, וירא יעקב מאוד, ויצר לו, ויחץ את העם אשר איתו ואת הצאן ואת הבקר והגמלים לשני מחנות, ויאמר אם יבוא עשיו אל המחנה האחת ויכהו, והיה המחנה הנשאר לפלטה. אז רש"י אומר שהמחנה הנשאר ודאי יישאר לפלטה. למה המחנה, למה, איך יעקב היה בטוח שאם יבוא עשיו אל המחנה האחת ויכהו, אז המחנה הנשאר יהיה לפלטה? איך, מה הערבות שלו שאם אחד, אם עשיו מכה את האחד, אז המחנה הנשאר לפלטה? אז אומרים, בגלל שרבקה הבטיחה לו, למה יש כאן שגם שניכם יום אחד? אז רבקה ידעה שעשיו ויעקב ימותו ביום אחד, ויעקב הפריד את המחנות, מה הלך
של יום אחד בין מחנה למחנה. אז אומרים יבוא עשיו אל המחנה האחד ויקאו, ויעקב יהיה באותו מחנה, אז שניהם יהיו באותו מחנה וימותו. אז המחנה הנשאר מוכרח שהוא יישאר לפלטה. ואם אז המחנה הוא יהיה לפלטה, כי הם לא ישתקו לו. הם יהרגו את עשיו, מישהו מהם יהרוג את עשיו. אם יהרוג את עשיו באותו יום שעשיו ימות, אז גם יעקב אבינו יצטרך להיפטר. ואז ממילא, ואז ממילא המחנה הנשאר יהיה לפלטה. ואז יש לנו את התפילה של יעקב. ויאמר יעקב אלוהי אבי אברהם ואלוהי אבי יצחק, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך, כי במקלי עברתי את הירדן הזה, ועתה הייתי לשני מחנות. ראיתי בספר של אחד מהתלמידים של החתם סופר, אז הוא אומר, יעקב אבינו אמר, כי במקלי עברתי את הירדן הזה. יעקב אבינו כשהוא היה בדרך לבית לבן, אז הוא עבר רק עם מקל. כתוב בזוהר, תפילה לעני כי יעטוף ולפני השם ישפוך שיחו. העני התפילה שלו מתקבלת, כי התפילה שלו, הוא מתפלל מכל הלב, מקירות ליבו. אז כשהעני מתפלל, התפילה שלו עולה גבוה. אז הוא אומר, כשעברתי, לא היה לי כלום, כי במקלי עברתי את הירדן הזה. אבל עכשיו, שהייתי לשני מחנות, עכשיו אני כבר לא עני, עכשיו אני עשיר. אם אני עשיר, אז אני צריך להתפלל חזק, לכוון חזק בתפילה בשביל שהתפילה תתקבל. כי תפילה שהיא לא עם כוונה מספיק, אז זה כגוף בלי נשמה. הצילני נא מיד אחי מיד עשיו, כי ירא אנוכי אותו, פן יבוא ויקן יהיה מעל בנים, ואתה אמרת היטב היטיב עמך, ושמתי את זרעך ככל הים אשר לא יספר מרוב. אז יעקב הכין את עצמו, כמו שידוע, לדורון לתפילה למלחמה. לדורון מצאנו. יעקב הכין את עצמו לדורון. לתפילה כתוב מפורש, יעקב אמר, הצילני נא מיד אחי מיד עשיו. אבל איפה מצאנו שיעקב הכין את עצמו למלחמה? לא מצאנו, בפסוקים פה, לא כתוב שהוא הכין את עצמו, אם בא עשיו למחנה האחד ויקאו, אז המחנה הנשאר יישאר לפלטה. אבל בפסוקים, איפה רמוז שהוא הכין אותם למלחמה? כתוב כאן, וילן שם בלילה ההוא. הגמרא אומרת בתחילת מסכת מגילה, על הפסוק וילן שם בלילה ההוא, שיהושע לן בלילה ההוא, אז הגמרא אומרת שבא מלאך ורצה להרוג את יהושע. אמר לו, אתה באתי. זאת אומרת, יהושע שאל אותו, למה באת? אמר לו, על של שהאמש ביטלתם תמיד של בין הערביים, ועכשיו ביטלתם תלמוד תורה, לא למדתם תורה. אמר לו, על של מה באת? אמר לו, על של עתה. מיד, וילן יהושע בלילה ההוא מלמד שלן בעומקה של הלכה. ומה זה קשור? כתוב, מי שמסתכל שם בפסוקים, וילן שם בלילה ההוא, זה כשיהושע רצה לשלוח אותם למלחמה, אז הוא לן עם אותם אנשים שהוא הכין אותם למלחמה, אז הוא לן באותו לילה, באותו מקום, וילן יהושע בלילה ההוא בתוך העמק. אבל איפה הרמז שהוא לן בעומקה של הלכה? הגמרא אומרת על הפסוק, עומדות היו רגלינו בשעריך ירושלים, מי גרם לרגלינו שיהיו עומדות בירושלים, שיהיו עומדות במלחמה? שערי ירושלים שהיו עוסקים בתורה. זאת אומרת שהערבות לנצח במלחמה זה רק אם אתה יושב ועוסק בתורה לפני כן. אז הגמרא לומדת את זה, אתה רואה שכתוב וילן יהושע בלילה בתוך העמק, הוא הלך למלחמה? אם הוא הלך למלחמה ברור שלפני כן הוא הלך לנון בעומקה של הלכה, לא ייתכן אחרת. איך, מי גרם לו שיעמוד במלחמה אם לא שערי ירושלים שעוסקים בתורה? כאן כתוב, וילן שם בלילה ההוא. למה כתוב וילן שם בלילה ההוא? על אותו משקל של וילן יהושע בלילה ההוא בתוך העמק. הוא צריך ללכת להילחם. אני לא יכול להילחם אם אני לא מכין את עצמי לפני כן בעומקה של הלכה. ואז נמצא שכתוב כאן את שלושת הדברים. שכין את עצמו לדורון, לתפילה ולמלחמה. כתוב שיעקב אבינו, ויוותר יעקב, שכח פחים קטנים וחזר עליהם. רש"י אומר, שכח פחים קטנים וחזר עליהם. והמלאך כשנאבק איתו, וירא כי לא יכול לו, ויגע בכף ירחו, ותקע כף ירח יעקב ויאבקו עמו. התלמיד של החתם סופר, הוא אומר, תראה, המילה פח וכף זה אותם אותיות.
זה פי וכף. אבל זה, בחילוף של האותיות, זה שונה. אומר שיעקב אבינו, כשהוא חזר, אז הוא חזר על פח קטן, פחים קטנים. אומר פח, זה כתוב באותיות פי כפופה, והכף פתוחה. אומר, יש, הצדיקים אומרים מעט, הפי שלו, פי זה פי, ולא ידבר, הוא לא מדבר הרבה. אומר מעט, אבל הכף, כפה פרסה לעני, הכף, כף פשוטה, הוא נותן הרבה. זה הצדיקים, אומר מעט, עושה הרבה. המלאך, יעקב חזר על זה. המלאך, כשהוא רצה לפגוע ביעקב, אז הוא רצה לפגוע ביעקב שהוא עמוד התורה. כתוב שהוא, ביעקב הוא לא רוצה לפגוע, אז הוא פגע בתמכין דאורייתא, באלה שמחזיקים את הלומדי התורה. איך הוא נגע, מה הוא פגע? בכף ירחו. אלה שהכף שלהם, כפה פרסה, הכף, היא כפופה, הוא נותן קצת. אבל הפה שלו פשוטה, הוא מדבר הרבה, מדבר גבוהה גבוהה. זה מתקע כף ירח יעקב בה וכוע אימו. כתוב שיעקב היינו שכח פחים קטנים, ככה רשי מביא. ראיתי פירוש יפה. איך באמת יעקב חזר על הפחים הקטנים? הגמרא אומרת שתלמיד חכם אסור לו לצאת יחידי בלילה. אסור לתלמיד חכם לצאת יחידי בלילה. ובזוהר כתוב שלומדים את זה קל וחומר מפחים שיש בבית, בבית המנוגע. כשיש לאדם צרעת בבית, אז לפני שהכהן, הוא הולך לכהן, אומר כנגע נראה לי בבית. אבל אם הכהן יבוא ויראה את הנגע, אז הוא יגיד לו שהבית תמה, כל מה שבבית יהיה תמה. אז לכן כתוב בתורה, אומרת פרשת מצורע, וציווה בטרם יבוא הכהן, ופינו את הבית בטרם יבוא הכהן לראות את הנגע. זאת אומרת שלפני שהכהן בא, מפנים את כל מה שיש בבית. עכשיו הכהן יגיד, אם הכהן יגיד תמה, אז טוב, הבית תמה, וחילצו את האבנים וכו'. אם טהור, תחזיר בחזרה את הכל. מכאן אתה רואה, אומר הזוהר, שהתורה חסה על ממונם של ישראל. התורה חסה אפילו על פחים קטנים התורה חסה. אז כל שכן על תלמיד חכם שהתורה חסה על גופו, שאסור לו לצאת יחידי בלילה. עכשיו, כתוב כאן, ויוותר יעקב לבדו. יעקב נשאר לבד. איך נשארת לבד? מה, אתה לא יודע שאסור לצאת יחידי בלילה? שכח פחים קטנים. שכח את הקל וחומר שהזוהר עושה מהפחים הקטנים, ויצא יחידי בלילה. ראיתי שאומרים, סיפר את זה יהודי שגר בניו יורק ונוסע, יש לו מדי פעם טיסות פנימיות שהוא צריך לנסוע מניו יורק לטיסות פנימיות שמה ב... יום שישי אחד הוא אמר שהוא היה צריך לנסוע מניו יורק לשיקגו. טס, היה צריך לעשות כמה עסקים, ובדרך חזור, כשהוא כבר חזר, היה זמן סביר שהוא יספיק להגיע לניו יורק בחזרה לבית שלו. אז הוא נכנס למטוס, ישב במקום שלו, פותח את החומש והוא לא שם לב, הזמן עובר. פתאום הוא מסתכל ושם לב, עברה שעה, המטוס עוד לא ימריא. והוא רואה שכל האנשים מסביב כמרקחה ו... שואל מה קרה? אומרים לו שהמרחב האווירי סגור עכשיו לתנועה, הנשיא עכשיו הוא צריך לנחות או להמריא, לא יודע מה. אז המטוס צריך לחכות. עד מתי? לא יודע אם עד מתי. עכשיו הוא מחשבן, אם יתנו לו לצאת, אז לפחות הוא ילך לחבר שלו פה בשיקגו, אצלו בשבת. אבל אם הוא יטוס לניו יורק, הוא כבר לא יספיק להגיע לפני שבת. ומה הוא עושה? אז הוא הלך לאחד הדיילים, אמר לו, טוב, תן לי לצאת מהמטוס. אני לא, אומר, לא, אתה לא יוצא מהמטוס. אף אחד לא יוצא, אתה נשאר פה. ואני נבוא עזרי, מה אני עושה? אז הוא יושב שם, חשב מה אני עושה, תשמע, עכשיו אף אחד לא יכול לעזור לי, יש רק אחד יחיד ומיוחד. אחד אפס אחד אומרים. אחד אלוקנו, אפס זולתו, אחד אדוננו. רק הוא יכול לעזור לך. צלצל אליו, דבר איתו. חשב מה אני יכול לעשות. ואז הוא ברעיונות שלו אומר, אם עכשיו למשל מישהו היה לו איזה התקף לב, מה, הוא לא היה... ודאי הוא פותחים לו את המטוס, היו נותנים לו לצאת. אז הוא יושב שם, ותוך כדי שהוא חושב, הוא פתאום התחיל לעשות כל מיני משהו מעושה כזה, עם זה, אמר, מה, אני מרגיש כאב עם החזה, ומי הצעקו, יש פה רופא, יש פה רופא. אחד אמר, כן, אני רופא. ניגש לשם, אומר לו, תשמע, הוא חייב עכשיו אמבולנס דחוף, יש לו התקף לב. טוב, שמו אותו על הלונקה, ומוציאים אותו מהמטוס אחר כבוד, והוציאו אותו, והוא אומר, אחרי כמה דקות,
אותו אחד שהיה רופא, בדק אותו, זה כנראה הלך להביא מהמטוס משהו, אומר, אני מעניין אותי מה הוא יעשה כשהוא יראה שהאלונקה פה ריקה, הוא... ברגע שהוא היה בחוץ, שם לב שאף אחד לא רואה אותו, נעלה מהשטח, ברח כל עוד נפשו בו, הלך לחבר שלו, עשה אצלו שבת, אומר, תראה מה זה, איזה הבריקה, התקף לב והכל היה בסדר. הוא מספר ששנה אחרי זה, הוא קיבל על עצמו, כשהוא התפלל במטוס, הוא אמר, אני מקבל על עצמי שאני לא נוסע בימי שישי, אלא אם כן אני לוקח את כל הריזיקה כבר, כל השעות רזרבה שלא יקרה לו שום מקרה אונס כזה. אז הוא מספר ששנה אחרי זה, אז הרב שלו בבית הכנסת בניו יורק, מספר לו שמישהו אמר לו, מעשה שהיה איתו, אומר לפני שנה, הוא היה במטוס משיקגו לניו יורק, יום שישי, הוא אומר, והוא תקוע במטוס, הוא לא יודע מה לעשות. אז הוא התפלל להשם, ריבונו של העולם, תחלץ אותי מכאן. פתאום הוא שמע קריאות, הצילו, יש פה מישהו, אני מתקף לב, יש פה רופא, הוא רופא, הוא רופא, אז הוא אומר, הוא גם יהודי וגם רופא. אז הוא אמר, אני ניגשתי אליו, קלטתי שהוא יהודי והוא עושה פה איזה משהו, עושה תרגיל, אז אני המשכתי, תזרמתי, אמרתי, הוא צריך רופא מיד, תפתחו לו את המטוס. אז הוא אומר לו, הרב, זה אני ה... תראה מה זה, איך? קדוש ברוך הוא שומע, 1-0-1. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. שלום ולמה, קשה אומר. צער הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל ולכבודם.